חיבוקים במליאה, זה תמיד יפה לראות. אני ישבתי היום בישיבת ועדת הכספים שנפרדה, ישיבה חגיגית, היה כיבוד מאוד יפה. נפרדה ועדה מנגיד בנק ישראל היוצא, כולם הודו לו על שירותו, הודו לו באמת על המקצועיות ועל הייצוגיות ועל המסירות, וכנראה בצדק. והנגיד מצידו אמר איך מדינת ישראל היא המשק אחד העשירים ביותר יחסית לעולם, איך ישראל ממשיכה לצמוח, איך הישראלי יכול לדעת לתכנן, הוא יכול לסמוך על תכנון חייו כי הוא יודע שהכסף שלו ישמור על ערכו, ועוד כל מיני תיאורים יפים כאלה. שאל אותו חבר הכנסת ליצמן, יושב ראש ועדת הכספים לשעבר, הוא אמר, אני תוהה אם זאת אותה מדינה של שר האוצר שמתלונן שאין וחסר, ושהוא עוד מעט יחשוף את המחדלים החמורים שהוא מוצא במשרד האוצר. ואני שאלתי את עצמי, האם זאת אותה מדינה ש-25% מאוכלוסייתה נמצאים היום מתחת לקו העוני, וכמו שתיארה פה חברת הכנסת אורלי לוי, לפי דעתי רק בשבוע שעבר, את כל האספקטים הקשים, הקשים, הקשים והבלתי נסבלים והבלתי אפשריים של החיים שלהם. האם זאת אותה מדינה צומחת? אבל זה יותר גרוע מזה, משום שבעשור הצומח הזה, זה העשור גם שבו צמח העוני בצורה כל כך מסחררת. אז אם את אומרת לעצמך, בעצם אולי הצמיחה היא בעצם הרסנית לחלקים מאוד גדולים של האוכלוסייה, אולי עדיף שלא יצמח המשק, עדיף כבר שיישאר כמו שהוא, שלא יתווספו עוד עניות ועניים מתחת לקו העוני. את אותה זכיחות מדגים פה בדיוק על הדוכן הזה סגן שר האוצר, שעכשיו הוא בדיוק יצא לרגע, כי הוא בין דיבור לדיבור. סגן שר האוצר הפגין פה את אותה זכיחות ואת אותה אותן טענות על צביעות ועל שותפות לאותן עוולות וכו' וכו'. ונשאלת השאלה, אם עומד פה סגן שר האוצר ואומר, אתם הייתם שותפים לצעדים האלה שהביאו לזה, אז למה אתם חוזרים על אותם צעדים עצמם שאתם יודעים לאיזה תוצאות גרועות ואיומות הן יגיעו? הזכיחות של אנשי יש עתיד, שאגב, שוב אני אזכיר את חברת הכנסת אורלי לוי, שעשתה פה באמת שירות גדול בשבוע שעבר, כשתיארה את המצב לאשורו וזכתה לקיתונות של בוז וצוננין על צביעות, משום שהיא תיאלץ להצביע בעד התקציב הזה ביותה חלק מהקואליציה, הפעם זה היה משר הרווחה ולא מסגן שר האוצר. אותה זכיחות, אולי כדאי שהם ישימו לב שאחת הכותרות הבוקר הייתה שעוד דוח מודיע שבישראל יש לא רק הכי הרבה עניות ועניים, אלא גם הכי הרבה מיליונרים. עוני, חברי וחברותי חברות הכנסת, הוא עניין יחסי, אנחנו יודעות ויודעים את זה. מדינה שממשיכה לייצר המוני עניות ועניים מצד אחד, וכל פעם עוד קצת מיליונרים בצד השני, כמו שאמרתי פה בשבוע שעבר, תהיה מדינה בלי ביטחון, לא משנה כמה כסף יהיה בתקציב הביטחון שלה, לא משנה כמה מטוסים, כמה טילים, כמה כיפות מגן, וכמה גדודים של חרדיות וחרדים. ביטחון לא יהיה לה. תודה רבה. תודה לחברת הכנסת מרב מיכאל.